אני חיה לי מיום ליום, מפזרת את ימי ברוח. אנשים מתחתנים סביבי, גם אני רוצה קצת לנוח. אומרים שהאדמה שלנו מסתובבת כבר מיליון שנה. איפה הציר שלי להסתובב? זה דבר נורא. לא כל כך יפה ולא ב-16, אבל יודעת משהו על העולם הזה. ואם הוא רציני, ואם הוא רק רוצה תמורת מילה אחת, אתן כל כך הרבה. פה ושם מופיע גבר, כמו בתחנת רכבת נידחת. זה שרצה בי בערב חזר בו עם עלות השחר. אומרים שהשמש שלנו בוערת כבר מיליון שנה. כמה יכול לבאור אדם? ובסך הכל, בשביל מה? לא כל כך יפה ולא בת 16, אבל יודעת משהו על העולם הזה. ואם הוא רציני, ואם הוא רק רוצה תמורת מילה אחת, אתן